אריה. אין אריה זה הסוף של הסיפור. אין אריה שיושב באסיר. אין אריה שאוהב לשיר. אין אריה שיהיה לו זנב ארוך. אין אריה שיש לו אוזניים של ארנב. אין אריה שבחטיס באף. ואין אריה בשמיים אף. אין אריה שבטייל בגלה. ואין אריה שסולה בסלע. אין אריה שבושיט יד מוקמצן. ואין אריה שמחפש לעשן. אין אריה שסולל דג. ואין אריה לא יודע העוזים. אין אריה כנר על הגג. על הגג. ואין אריה שגר בירח. ואין לא יודע העוזים. ואין אריה חלק. על הקרח. לא, חלק וקרח. בקרח. כן. אין אריה שפוחד בעכבר. ואין אריה שפוחד בצעצוע נשבר. הוא לא יכול לתקן את הצעצוע. הוא בוחר הרבה. אין אריה שיהיה לו בפעם של הבר. אין אריה שהולך לספר. אין אריה שמכיר משקפיים. ואין אריה שרוכב על אופניים. אין אריה שיש לו חדק של הפיל. ואין אריה שמטיל בעצים. אין אריה שיושב במיטה. אין אריה שאוכל חביתה. אין אריה ששועט בלול. ואין אריה שלא חוט חיתול וגם מוצץ. אין אריות כאלה. לא יודע. וגם לא יכולים להיות. לא פשוט. בג'ונגל. ולא בגן חיות. איך קוראים לך? יגל. מה השם משפחה שלך? מודיע. מונטין. מודיע. בן כמה אתה? בן 3. תגיד ביי ביי. ביי ביי. תודה רבה. רציתי לראות. נשיקה, תשלח נשיקה.